עוד פעם אנחנו מקבלים לידינו פרסום בעיתונות המקומית להתנגדויות הציבור, כשבעצם אני חושבת שהשוני הטרמינולוגי של מה שמוגדר מבחינת החוק קומות ומה שאנחנו רואים בסוף בשטח כקומות הוא זה שבעצם מעוות את כל התמונה וככה גורם לאיזשהו הרפול שתושבים לא יודעים על מה מדובר. שלום לצופים, יש לי את העונג וההזדמנות החגיגית לפגוש את דפנה רבינוביץ' אחרי ימים ארוכים. מסתבר שהמערכת היחסים שלי עם דפנה היא סובלת את העליות והמורדות שלה, ועכשיו אנחנו באיזשהו קו של עלייה, כי יש לנו ראש מועצה שעושה לנו כאן כל מיני סקנדלים שמצריכים את הפעולה האקטיבית. אנחנו על הרקע של שכונת קרמים, השכונה שמאחורינו בגב שלי, זאת אותה שכונה שעתידה לקום בהתאם לתוכנית שקיימת כבר משנת 2002. התוכנית הזאת היא תוכנית שאושרה במנהל מקרקעי ישראל, אבל הנה אנחנו מוצאים את עצמנו עם מועצה שמחליטה שהיא טובה מאחרות, ומה שהיה טוב ל-2002 לא טוב ל-2011. צריך להבין שמבחינת פערי הזמנים בין 2002 ובין 2011 לעשות שינוי של תוכנית מתאר לשכונה שלמה זה לא דבר שבשגרה, זה בכלל לא קורה, וכאן מעניינת אותנו מאוד העמדה הזאת של המועצה על מה ולמה. ננצל את ההזדמנות הזו גם לשאול את דפנה כחברת מועצה, סגנית ראש המועצה, שתשתף אותנו גם בתוכניות העתידיות שלה. שלום דפנה. שלום וברכה רומי. דפנה, אנחנו בעבר היינו שותפים לדרך כשנאבקנו על שכונת הסחלבים. היום אנחנו רואים את השכונה הזאת כבר קיימת, ואנחנו יודעים עד כמה אנחנו צדקנו במאבק הזה, שהיה מאבק צודק. השכונה היא שכונה מאוד צפופה, הבנייה היא מאוד צפופה, הרום של הבתים הוא מאוד צפוף, הרום מאוד גבוה. מה מכינים לנו לדעתך בשכונת קרמים? קודם כל אני שמחה עוד פעם על איזשהו שיתוף פעולה שאנחנו מקיימים שוב, ובאמת ההתנגדות שאני כרגע מארגנת היא התנגדות ציבורית כלל יישובית. עד היום כבר להתנגדות הזאת הצטרפו מאות של תושבים, שבעצם לצערי אני יכולה לבוא ולהגיד הנה מה שקראנו אז ומתרחש שוב היום ממש עומד לנגד עינינו. אם יוכל אחרי זה תוכלו לצלם את הצד השני ויש שכונת סחלבים, אז הבינו כל התושבים בעצם במה מדובר. עוד פעם אנחנו מקבלים לידינו פרסום בעיתונות המקומית להתנגדויות הציבור, כשבעצם אני חושבת שהשוני הטרמינולוגי של מה שמוגדר מבחינת החוק קומות ומה שאנחנו רואים בסוף בשטח כקומות הוא זה שבעצם מעוות את כל התמונה וככה גורם לאיזשהו הרפול שתושבים לא יודעים על מה מדובר. חשוב לציין שכשכתוב בטאבה 4 קומות או 5 קומות וכתוב במפורש אחרי זה שבעצם קומת הגג היא קומה שלא נספרת אבל אפשר לנייד לה זכויות, וכולנו בטוחים ויודעים ורואים גם בדגם של הבתים בשכונת סחלבים שבסופו של דבר זה הופכת להיות קומה לכל דבר, אז תוכנית של 5 קומות קודם כל הופכת ל6. ואם אנחנו ממשיכים לקרוא הלאה באותם שורות האותיות הקטנות מה שאנחנו קוראים ורואים שבעצם כל מרתפי החנייה מותר שיהיו שליש מעל פני הקרקע, ושקו ה-0-0 בעצם עוד לא נקבע לתוכנית, זאת אומרת הוא יכול להיות לפחות 1.20 מטר מהמדרכה שמולו, והרי אנחנו מקבלים עוד קומה שהיא בדמות איזושהי חנייה שעולה מעל פני הקרקע, שהמשמעות שלה שיותר גרוע מקומה רגילה, שהמשמעות שלה שהיא אפילו לא חייבת להיות בתוך קווי הבניין. זאת אומרת, אנחנו מקבלים קומה ראשונה שהיא כולה חורגת מכל קווי הבניין, מנופחת, אתם יכולים לראות את זה ממש בדגמים שממול, מעליהם עוד 5 קומות ועוד קומת גג, וככה עוד בלי לתת אפילו הקלה אחת, אנחנו מדברים כבר על 7 קומות, 5 ועוד 2. מעבר לזה שההיסטוריה לצערי מלמדת אותנו שאין שום בנייה רוויה בשוהם שלא ניצלו לפחות
בהקלה של קומה אחת נוספת, לפחות קומה אחת נוספת, שדרך אגב החקיקה מאפשרת גם עד 3 קומות בחלק מהדגם של הבניינים כפי שהם מתוכננים. זאת אומרת ש7 קומות זה מה שמותר היום לבנות על הקרקע, עם אופציה כמובן לעוד שלוש קומות, כשהניסיון מלמד אותנו שהקלה אפשרה בדרך כלל קומה אחת נוספת. אז אנחנו כבר לא מדברים על 4-5 קומות, אנחנו מדברים על הכניסה ליישוב, אנחנו מדברים על שכונה שהיא מול שכונת צחלבים, שהיא תיאמרה להיות, וגם אני לא מבינה איך, באותם פליירים שפרסם ראש המועצה, השכונה הכי מרווחת בשואם, זו שכונה שעוד לא הוכלסה ואפשר לראות שמרווחת היא בטח לא, ובדיוק את הצורת, פרסום הזאת אנחנו רוצים להביא לידיעת הציבור ולהגיד זה הזמן להתנגד לאותה שכונת קרמים. מדובר על מאות יחידות דיור, מדובר על אחת השכונות הצפופות ביותר שתהיה בשואם, וההתנגדות שלנו מעבר לדגם הפיזי של בניית השכונה היא התנגדות נוספת, והיא התנגדות לעצם הליך התכנון עצמו, שהוא לפי דעתנו באמת הקדים את המועד. אני מתכוונת לכך שהיום בתי הספר, גני הילדים מהצפופים ביותר שקיימים בארץ, ושכונה שמפרסמים אותה מחר, מחרתיים, לא משנה, עוד 3 שבועות למכרז, זה אומר שבמיידית, איך שקבלן זוכה בקרקעות, הוא ישר, ובצדק מבחינתו, בלי שום טענה, רוצה לממש את הזכייה ולהתחיל לבנות. העלויות של רכישת הקרקעות כמובן לא מאפשרת לו להמתין יותר מדי, וראינו את זה גם בסחלבים, 3 שנים, הכי הרבה, השכונה הזאת כבר מאוכלסת. אנחנו חושבים שאת השכונה הזאת צריך לבנות 10 שנים מהיום, אפשר להתחיל ולשווק אותה עוד 5-6 שנים, להתחיל איזשהו שיווק כמובן עם אותם שינויים שאנחנו מדברים עליהם, בדיוק כדי למנוע את אותה מסה של אוכלוסייה בתקופה כל כך בעייתית וצפופה שקיימת בשואם. 600-700 יחידות דיור כפול לפחות 4 נפשות למשפחה, המשמעויות הן ברורות, מדובר על כמעט תוספת שבין 15-20% מהאוכלוסייה שקיימת היום בשואם, וקליטה מסיבית כזאת בתקופה כזאת של אחת מעתודות הקרקע האחרונות שקיימות לנו בשואם, הוא בטח לא חכם מבחינה דמוגרפית. לשמחתי פה בא גם הניסיון שלי בלימודים עירוניים ואזוריים, אבל אני חושבת שכל תושב בר דעת יכול להבין שהאכלוס המסיבי הזה היום במצב הצפוף, לפחות מבחינת מוסדות הלימוד שקיים בשואם, הוא לא ראוי. גם הדגם הפיזי וגם הנושא הדמוגרפי בעצם מביא אותנו לאותה התנגדות שאנחנו מגבשים בימים אלה, וכולנו תקווה שהיא תמצא את ביטויה באיזשהו שינוי בתכנון השכונה. חשוב לי לציין פרט נוסף, שקראנו כולנו את הפליירים שהפיץ ראש המועצה בנוגע לאיזושהי ככה התעממות של לי אין מה לעשות עם השכונה הזאת, זו שכונה קיימת, אנחנו רק מנסים לשנות, לשפר. אז קודם כל, כמו שניסינו לשפר 60 יחידות דיור או כמה שהורדנו מהתוכנית הקודמת, כך אפשר לנסות ולשפר כמובן יותר. וחשוב לי להביא לידיעת הציבור שלא כל תוכנית שקיימת היא תוכנית שמבוצעת. אני לא שמעתי עם הרבה מאוד שנים של ניסיון ברשויות מקומיות על ראש מועצה או ראש עיר שחייבו אותו להקים שכונה. כולנו מכירים איזה מסכת איסורים לפעמים של שנים יכולים לעבור פה תושבים עד שמאשרים להם איזה מרפסת או הגדלת שטח כזאת או אחרת, בטח ובטח כשמדובר בכזאת שכונה. גם אין מה לפחד, כמו שטוען ראש המועצה, מתביעה אישית נגדו. אני חושבת שגם זה תושבים לא שמעו, על ראש מועצה או ראש עיר שנתבע במיליונים כי הוא לא קידם פיתוח של שכונה, כמובן עם סיבות אובייקטיביות, עם סיבות מקצועיות. לא יכול להיות שאת שואם יתכננו קבלנים, לא יכול להיות שאת שואם יתכננו בעלי קרקעות, לא יכול להיות שאת שואם תתוכנן כשאינטרס כלכלי כזה או אחר או חשש מפני תביעה כזאת או אחרת עומד לנגד עינינו. שואם צריכה להיות מתוכננת נכון מבחינה אורבנית, ופה נעשה טעות, ואת הטעות הזאת אני מנסה להביא לידיעת הציבור, לארגן התנגדויות ולנסות לשנות.
תודה רבה לך דפנה, הדברים שאמרת מאוד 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 חשובים. אני רק הייתי מבקש גם ברשותך להדגיש כמה דברים שעלו מהתוכן של האמירה שלך. צריך לשים לב שהמיקום הגיאוגרפי של שכונת צחלבים ושכונת כרמים הם נושקים בעצם לכניסה הצפונית, וכרגע אנחנו יושבים כאן בכיכר הגדולה הזאת שאני לא חושב שיהיה לה זכות קיום לאורך השנים, מאחר והכיכר הזאת תצטרך לנקז את כל התחבורה שתצא גם משכונת הסחלבים וגם משכונת קרמים. אנשים כאן הספיקו לשכוח, ואני בעניין הזה באמת מבקש לחזק את הדברים שאת אמרת, שצריך לתת לתוכנית הזאת למות במיטת נשיקה. אנשים כאן שכחו שהיישוב הזה בסך הכל נבנה עם תשתיות ל-4,500 בתי אב. זה כל הכביש הראשי של עמק האלון, זה כל המרכזים המסחריים שיש ביישוב הזה, מוסדות החינוך, כל הדברים האלה נעשו לתשתית הרבה יותר נמוכה ממה שאנחנו מבצעים כרגע, ואנחנו כאן נכנסים לאיזשהו סנריו חדש בראשות הטיפול של גיל לבנה, שהיישוב הזה מאבד את צורתו, מאבד את צביונו, ו... זה עוד לפני שהתחלתי להעיר את ההערות המשפטיות שיש לי, ויש לי הערות משפטיות במסגרת ההתנגדות שאני בעצמי הגשתי לתוכנית הזאת, אבל הדברים שאת אמרת כאן היו דברים מאוד מאוד חשובים, ואני ממש ממש מודה לך על הנכונות שלך לשתף אותנו היום בדברים האלה. אולי זו הזדמנות לעדכן את הציבור, איפה נמצא, איפה, באיזה שלב נמצאת ההתנגדות. אנחנו באמת הפצנו מייל לתושבי שואם ככל שיכולנו עם התפוצות שהצלחנו אי פעם לאסוף. מאות התנגדויות באמת הגיעו במייל, ובעקבות בקשה שלנו לצרף את הציבור כמתנגד לתוכנית, נתקלו בהרבה מאוד קשיים בירוקרטיים, וכרגע הנושא נמצא על שולחנו של היועץ המשפטי למועצה, שהדבר הראשון שנאמר זה שאחרנו את המועד ומסתבר שלא כך הוא, ופתאום שכל תושב צריך להביא תציר מאומת על ידי עורך דין ומסתבר שלא כך הוא, ועוד כהנה וכהנה, ממש מסכת, גם אתה תספר, אבל רק לסיים. בהחלט מסכת איסורים שאנחנו עוברים, וכולי תקווה שראש המועצה ישכיל, גם אם הוא רוצה ללכת בדרך מסוימת ומשוכנע שזאת הדרך הנכונה, הוא ישכיל, ופה ככה בכל המזרח התיכון בנושאים האלה פוער סביבנו, הוא ישכיל לעשות את זה אחרי שהוא ישמע את הציבור ולא ישתיק אותו, ולא משנה באיזה נקודה בחוק הוא השתמש. אפרופו, אני חייבת ככה ממש לקראת סיום איזושהי אנקדוטה. אחד התושבים ככה התכתב איתי במסגרת המיילים ששלחנו, ואז הוא בעצם בא ואמר, את יודעת מדפנה, אולי, אלמר כתב, אולי כדאי כן להקים את השכונה הזאת, לפחות שתסתיר את הדבר הנורא הזה שבנוי לנו ביציאה הצפונית, שאותו באמת מאוד גדול של אוסם, שגם הוא דרך אגב נבנה בלי שאף אחד מאיתנו התושבים או המועצה בעצם התנגדה לו. זאת אומרת, ממש מאחורי הגב, בדיוק כמו שכרגע רוצים לעשות עם אותה שכונה. אז בואו, אפילו לא ניקח... אז בוא תספר עכשיו את הסיפור שלך. אני ברשותך, את איך אומרת, הרימה לי להנחתה, כמו שקורא לזה אילן דואק. אז בואי אני אספר לך דפנה, אני בעצמי הגשתי התנגדות, וביום חמישי שמתי את פעמיי לבניין המועצה, נכנסתי למחלקת ההנדסה וחשכו עיניי, אנשים לא רוצים לקבל את הניירות בידיים שלי. ויש שלב שבו כל פקידי המחלקה, תקשיב טוב יוסי, כל פקידי המחלקה התכנסו כאיש אחד ונכנסו לתוך החדר של איריס לוין וסגרו את הדלת, ואני עומד שם כמו איזה נבח כזה, מחכה שמישהו יתייחס אליי, ואחרי מספר דקות יוצאים אליי עם מנגינה חדשה, תשמע, אתה בעצם איחרת את המועד ואתה לא יכול להגיש את ההתנגדות הזאת. טוב, כמובן שהם לא, אני מניח שהם לא חשבו שאני באמת אקבל את הדברים שלהם כתורה מסיני ויצא כלעומת שבאתי, אז רק ביקשתי מהם להחתים את המסמך, את אותה התנגדות, ויצאתי החוצה, אמרתי להם אתם לא יודעים את הזמנים. כמובן שהמועדים, אני יכול לגלות לך שהמועדים זה רק מה-23 לדצמבר צריך להימנות, שזה היה המועד הפרסום האחרון בעיתון שואם פלוס.
אבל שוהם, אבל אני מיד אחר כך מקבל אחרי איזה חצי שעה לפי הזמנים מקבל מייל שהמסמך שהגשת, זה לא נקרא התלכדות, זה איזה ניירות עבודה, הניירות שאתה מסרת אצלנו בזה, הוא עברו לטיפול היועץ המשפטי. אז אני עוד פעם מזכיר לך גיל, אתה יודע שאני רק מחכה לך לכל הזדמנות שתקרפתי לבית משפט. אז אנחנו היום גם בבית המשפט העליון, גם בבית המשפט המחוזי, ועוד היד נטויה. אני חושב שאם השכל הישר ינצח כאן, אז אתה גם תשכיל להבין שאני אעמוד על רגליי האחוריות. אני אשקיע את כל מרצי, עוני, באלף ובאי, כדי שאתה תהיה ראש מועצה ישר דרך. ברגע שאני אבין שאתה סוטה מהדרך, אני אחזיר אותך למקום. אתה תלך בתלם, כי בשביל זה בחרו בך.